אהלן חבר'ה, שבוע טוב ומבורך. מה המצב? איך הייתה שבת? הנה, עוד שבוע לפנינו. בטח היה לנו ככה בשבת זמן לשבת ולחשוב עם עצמנו מה אנחנו רוצים, מה טוב לנו, מה אנחנו רוצים בשביל הקידום שלנו לשבוע הקרוב, איזה אתגרים אנחנו הולכים להתחיל. יש כאלו שרוצים דיאטות, יש כאלו רוצים להתחיל איזה לימוד, יש כאלה רוצים ללכת לאיזה סדנה. מה אתה החלטת, גבר? מה את החלטת? עוד שבוע. להתחיל לעשות. כל דבר מתחיל בפסיעה אחת. לא חייב לעשות הכל על ההתחלה. אפשר להתחיל צעד אחרי צעד. אני הולך קונה נעלי ספורט קודם. אני נרשם לשיעור ניסיון במכון כושר. סתם נותן דוגמה של מכון כושר, זה יכול להיות כל דבר. כן, אני מתחיל לצאת עם השבוע עם האישה, לצאת השבוע עם האישה פעם אחת. לא מוותר על היום הזה. אני מתחיל לאכול בריא. אני יוצא השבוע פעם אחת עם הילדים שלי לפארק. באמצע היום עוזב את הכל, יוצא איתם לפארק. אני הולך ללמוד, אני קורא ספר, אני מתחיל ללמוד הלכות. כל אחד איפה שהוא מוצא את עצמו. החלטה אחת, דבר קטן, ואז עובר תקופת, בוא'נה, מה הספקתי? כולה החלטה אחת, ואז אתה צובר ביטחון. אתה צובר, הדימוי העצמי שלך אומר, בוא'נה, איזה יופי, אני מצליח לעמוד באיזה. אני יכול לקחת עוד משהו. וככה לאט לאט בן אדם בונה לעצמו מסגרת. בעצם הוא לא מרגיש שכל מה שהוא עושה זה רק לעולם. יש דברים שהוא עושה בשביל עצמו. לא הכל זה בן אדם קם בבוקר ואז הוא לא מוצא את עצמו, לא שוכח מה הדברים שהוא רוצה. בסדר, הוא נשוי, יש לו ילדים, יש לו הספקים, אבל גם הוא עצמו צריך משהו לחיים שלו. ואפשר להרוויח הכל. אם קמים בזמן ומחליטים ויש אנרגיות טובות, בן אדם יכול להגיע, אין גבול, השמיים הם הגבול. אז אני מאחל לכם בהצלחה. אני מאוד אשמח ככה, אם יש לכם תוכן מעניין, אם יש לכם ככה איזה נושא שהייתם רוצים שנדבר עליו, אשמח לדבר על כל דבר. ושיהיה לכם אחלה שבוע, תחשבו טוב, תייצרו מציאות טובה, תבלו, תאהבו את עצמכם. אלוקים לא היה צריך להביא אתכם אם הייתם מיותרים כאן. כשנולדתם כבר היה עולם, היה אנשים, היה מלונות, היה, הכל היה. בכל זאת הוא חשב להביא גם אתכם, למה? סתם, שיהיה מלא, שיהיה מעניין. כי הוא הביא לכם את השליחות שלכם, הוא הביא לכם איזה תפקיד. והתפקיד שלנו זה לבקש ממנו כל יום, בורא עולם, תזכה אותנו להגיע לתכלית שלנו, לתפקיד שלנו, שחץ ושלום לא נעשה טעות, שנלך מהעולם הזה בלי שהגענו לשליחות שלנו. כל אחד פה יש לו איזה משהו שהוא צריך לתרום, באופי שלו, בטיפוס שלו, בכלים שהשם חנן אותו. אז שככה לא נבזבז את הזמן, שנזכה למצות את הזמן, להתחזק באמונה, בביטחון, ושנצליח בעזרת השם. שיהיה שבוע טוב לכולם.